מה קורה אנשים? היום נראה את הסרטון של צבי הנינג'ה על הפלאפון. אני אראה לכם את כל האנשים שיש לי, עד איזה שלב הגעתי וכמות הגנים וכל זה. אז בואו נתחיל. הלאה. כן, עד איזה שלב הגעתי, בזה הגעתי עד השלב שלי כי זה קשה מאוד. זה מאוד קשה מאוד. את זה כולם עברו בשתי אלה, לא משנה, זה היה קל. את זה יש לי כמעט פה את כולם, חוץ מאפריל יש לי. רגע, נעשה כמה פעמים. נעשה כמה פעמים. כן, עצרתי ממנה, השגתי אותה אחת, לא השגתי את אפריל. טוב, לא קבלתי פה כלום. לא השגתי גם, יש לי את ליאו, אבל לא השגתי אותו. לא השגתי. בשרדר אני עברתי את... רק שנייה, אני חושב. רק שנייה. הנה. בשרדר אני... כן, עברתי את כולם. אני אראה לכם, עברתי אותו. עברתי את מלך העכברושים. עברתי קרנג. עברתי אותו. סליחה. יש את ההודעה. כן, עברתי אותו. אחרי זה עברתי את בקסטר סטוקמן. עברתי אותו, את עידן, ספורט לדבר ואת שרדר. ופה בשלי עברתי אותו לא, כבר לא עברתי, ואותו כן לא עברתי, ופה עברתי רק אותו ואותו, ובשלי לא עברתי כלום. טוב, עכשיו אני אראה לכם את האנשים שלי. חוץ מזה יש לי מותגנים 6388, 5 דברים כאלה, 5 שקלים, 12 דברים כאלה ו71 פיסות. טוב, הנה יש לי פה יש לי פה את קראי עם 2 מכות שאני לוחץ עליה. יש לי פה אותו עם מכה. יש לי פה אותו עם מכה. יש לי פה אותו עם מכה. יש לי פה
אותו, שאני לוחצה, הוא עושה את זה. יש לי פה אותו, אל תקשיבו לרעש מסביב. אחים שלי משחקים. יש לי פה אותו. אל תקשיבו. אל תקשיבו להם. יש לי פה אותו. ואותו. במכה אחת. וכולם יודעים, יש לי פה את ליאו. אותו. טוב, כאן סיימנו את הסרטון שלנו. סליחה, אני צרוד. כאן סיימנו את הסרטון שלנו להיום. כמובן שימו לייקים. אז ויאללה ביי.